מי זה אלוהים ומי זה אלוהים האמיתי ומה ההבדל בינינו. ואתה זה שלבים להגיע. נכון. טוב, קודם להיות אלוהים הראשון. קודם למנה אותך לסמנכ"ל. קודם למנה אותך לסמנכ"ל. אבל אתה תהיה המנכ"ל. כן, מה? אי אפשר לקפוץ? מה? אי אפשר לקפוץ ישר? אפשר. פשוט תרוץ יותר מהר. תראי, נגיד שאת צריכה... לא, נגיד את אומרת, למה אני צריכה לקפוץ קודם לקומה 7 ואחר כך לקומה 8? בואי נקפוץ ישר לקומה 8. אפשר, אבל בכל מקרה חייבת דרך קומה 7 לעבור. את יכולה לקפוץ, רק שפשוט יותר מהר. במקום לשבת בקומה 7, במקום לקפוץ להגיע לקומה 7 ולשבת, כשאת מגיע לקומה 7 תמשיכי לרוץ. לדוגמה, במקום לחשוב, כן, הבנתי וזהו, תמשיך לרוץ, לרוץ, רוץ, רוץ, מה, יש שם משהו שלא הבנת? רוץ, רוץ, חפש אותו, מה לא הבנתי, מה לא הבנתי, מה לא הבנתי, עד שתבין הכל. זה המון המון כוח. יש לך בסוף את אלוהים. כן. את בסוף פוגשת את עצמך. קולטת את זה? מה, זה מדהים. זה לא דורש המון כוח. תאמיני לי, לסבול פה זה הרבה יותר קשה. כן, לא, אני מסכימה איתך. איזה כוח, הכי קל להיות אלוהים, זה ככה מפנן, הכל טוב לך. להיות פה בעולם, לאכול כל הזמן, לשתות, לעבוד, להתאמן, זה קשה. ולא להבין גם מה הסוגיה. כן, זה הבעיה שאתה לא מבין, אתה לא יודע מה רוצים ממני בכלל. 24 שעות ביום, עושה דברים שאתה לא יודע מה רוצים לך. הלאה, תמשיך. אתה יודע שאני קלטתי את זה היום.